תודה שהצטרפתם אלינו לסרטון ההדרכה של ימה טרייסר 7. בדקות הקרובות תלמדו לתפעל את האופנוע שלכם ותקבלו טיפים לשמירה ותחזוקה נכונה של הכלי. נעשה סקירה של הכפתורים השונים שיש לנו על הכידון. בחלק הימני של הכידון נמצא כפתור משבט. הכפתור הזה משמש אותנו לכיבוי מהיר של האופנוע במצבי חירום. אותו כפתור ישמש אותנו גם להתנעה של האופנוע. מתחת לכפתור ההשבטה וההתנעה יש לנו את כפתור המשולש להדלקת 4 נורות אזהרה. בחלק השמאלי של הכידון יש לנו את כפתור האורות. אורות דרך תמיד דולקים. בעזרת הכפתור ניתן לעבור בין אור נמוך לאור גבוה. מאחורי כפתור האורות יש לנו כפתור להיבוב אורות גבוהים. מתחת לכפתור האורות יש לנו את כפתור האיתות, לחיצה על הכפתור מכבה את האיתות. לידו יש את כפתור הצפצפה. מימין לכפתור הצפצפה יש לנו כפתור ניווט להפעלת מסך התצוגה הראשי. בטרייסר 7 יש אפשרות לכוון את מרחק ידית הברקס מהכידון. כדי לכוון את המרחק יש לדחוף את הידית קדימה ואז לסובב את הגלגל למספר שתרצו. בסיום יש לשחרר את הידית והיא תתמקם באורך שקבעתם. בפתיחת סוויץ' מומלץ להמתין כמה שניות לאחר שהאופנוע יסיים לבצע בדיקה עצמית ראשונית, לאחר מכן ניתן להמשיך ולהתניע. כפתור הניווט מאפשר לנו לשנות את הנתונים המוצגים על המסך ולעבור בין מד קילומטראז' כללי, טריפ A, טריפ B, קילומטראז' ממוצע לליטר ומרחק נסיעה עד למילוי הבא של מכל הדלק. כדי לאפס את טריפ A או טריפ B, נעמוד על הנתון, נלחץ על הכפתור למטה, ורק כשהנתון מעבב, ניתן לאפסו. לאחר פתיחת סוויץ' נורת ABS תמיד תישאר דלוקה כשאנחנו לא בנסיעה. היא תכבה לבד אחרי שנעבור 10 קמ"ש. זה אומר לנו שמערכת ה-ABS נדרכה ונכנסה לפעולה. אם הנורה נשארת דולקת בזמן הנסיעה, זה אומר שהמערכת לא נכנסה לפעולה, וזה מחייב אותנו להכניס את האופנוע לבדיקה. גם נורת המנוע נדלקת שפותחים סוויץ' ונכבית עם ההתנעה. אם הנורה נשארת דלוקה לאחר תחילת נסיעה, זה מחייב אותנו להכניס את האופנוע למוסך. חום מנוע. בתחילת נסיעה מומלץ לתת לאופנוע להתחמם מעט, לכן מומלץ לא לסחוט את הגז עד הסוף. כשהמנוע מתחמם, המבררים מתחילים לעבוד. זה יקרה בדרך כלל בעמידה ברמזור או בעצירה, כיוון שאין רוח שעוברת דרך המנוע ועוזרת לקירור הטבעי שלו. חשוב לוודא שנורת חום המנוע לא נדלקת. במידה וכן, יש להכניס את האופנוע למוסך. בדיקת שמן באופנוע. חשוב לבדוק את שמן האופנוע מדי פעם. אם הטיפולים יתבצעו בזמן, גובה השמן לא אמור לרדת מתחת למינימום, ואם זה קורה, כדאי לבדוק את העניין. חלונית גובה השמן נמצאת בצד השמאלי התחתון של המנוע. את גובה השמן בודקים כשהמנוע קר וכל השמן נמצא בתחתית. חשוב שהאופנוע יהיה במצב ישר ולא בזווית על הרגלית. בדיקה של גובה השמן כשהאופנוע לא ישר או כשהמנוע חם, תיתן לנו תוצאות לא נכונות. את מכל הדלק פותחים על ידי המפתח של הסוויץ', מרימים את הלשונית ומגלים את פתח המנעול, מכניסים את המפתח לחיצה וסיבוב ימינה לפתיחה של המכסה. דלק מסוג 95 אוקטן. סגירה של מכסה מכל הדלק מתבצעת על ידי לחיצה של המכסה וסיבוב שמאלה למצב סגור. בטרייסר 7 ניתן לכוון את גובה המשקף. מרימים את הידית הפנימית, מזיזים את המשקף לגובה הרצוי ומורידים את הידית בחזרה. ניתן להרים את מושב האופנוע כדי להגיע לאזורים הנגישים שמתחת למושב. את המושב מרימים על ידי פתיחת הסוויץ' שנמצא מתחת למושב מצד שמאל. מתחת לחלק העליון של המושב יש לנו תא קטן שבו ניתן לאחסן מסמכים ורישיונות. מתחת למושב המרכזי ניתן למצוא את המצבר ואת סט הכלים של האופנוע. נעילת כידון. סיבוב של הכידון שמאלה, לחיצה של המפתח בתוך הסוויץ' וסיבוב שמאלה עד נעילה. באופנועים חשוב לתחזק את השרשרת כדי לשמור על נסיעה חלקה ובטוחה. את השרשרת מומלץ לשמן כל 500 קילומטרים או אחרי נסיעה ארוכה באמצעות ספרי או משחה מיוחדת. אחרי כמה שימונים מומלץ לנקות את השרשרת ניקוי מלא ולשמן שוב. תקופת הרצה לכלי חדש. באלף הקילומטרים הראשונים מומלץ להיות עדינים עם הגז ולא לסחוט אותו עד הסוף, להשתדל לא לעבור את ה-6,000 סלד. גם בפניות מומלץ שיהיו עדינות יותר. יש סיליקון על הצמיגים החדשים שמתקלף לבד, אבל חשוב לקחת את זה בחשבון שלא תופתעו בהחלקה. בכלל, רוכב על כל כלי חדש מומלץ בחום ללמוד את הכלי לאט לאט לפני שהוא נפתח לגמרי. נתקלתם בריח שרוף, עשן לבן בתקופת ההרצה? בדרך כלל מדובר בדברים סטנדרטיים. המנוע חדש ושאריות הייצור נשרפות ממנו. חשוב לעקוב, ובמקרים חריגים ניתן לפנות לכל אחד ממרכזי השירות של מטרו מוטור. זה היה הסבר על הטרייסר 7 החדש שלכם. אנחנו במטרו מוטור מאחלים לכם שתיסעו בדרכים טובות, בזהירות, באדיבות ובאחריות. מקווים שלמדתם, ואם לא, אנחנו כאן
לכל שאלה.